נוכרי, פנים בכיוון ההתקדמות, אחת לפנים, אחת לאחור, פתח, סכל, משקל, שמאלה, סיבוב, ימינה, צ'צ'ר, קו מעגל, כפיפה בשמאל לפנים, כפיפה וחזרה, סגירה בימין, והכל מתחיל פעמיים. פעמיים רצוף, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיבוב, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיבוב, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה בשמאל, חזרה, סגירה. חלק שני, סגרנו בימין, פסיעה לפנים בכיוון ההתקדמות, סגירה בשמאל, סיבוב שמאלה, שלם, וצ'ה צ'ה, למרכז המעגל, כפיפה, שתיים ולמתוח, יד שמאל לפנים, יד ימין, מכאן משקל משקל בשמאל, מתחילים בשמאל, שמאל, ימין, פתח, סכל, יציאה, כתף שמאל החוצה. כל הריקוד, ניקח את כל הריקוד מההתחלה עד לכאן, כולל החיבור של החלק השני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיבוב, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, עוברים לחלק השני. אחת, סגור, סיבוב, שלם, צ'ה צ'ה צ'ה, ואחת, שתיים, שמאל, ימין, שמאל, פתח, סכל, כתף שמאל החוצה. חלק השלישי, יציאה החוצה, כתף שמאל מובילה, הצידה לאחור וצ'ה צ'ה, מסיימים שוב פעם כתף ימין החוצה, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה, פנים מחוץ, גב למרכז המעגל, כפיפה בשמאל לפנים, שמאל, בשמאל לאחור, פנייה, שמאל, ימין, שמאל, סגור, ומיד על קו המעגל, כל החלק השני חוזר. ניקח את זה פעמיים רצוף, את החלק השני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, יד, שתיים, משקל, משקל, פתח, סכל, כתף שמאל החוצה, ואחת לאחור, צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה, כפיפה, שתיים, פנייה שמאלה, שמאל, ימין, חוזר שנית. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה, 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 ושתיים, ושמאל, ימין, שמאל, סכל, כתף, שמאל. צידה לאחור, צ'ה, צ'ה, הצידה לאחור, צ'ה, צ'ה, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, אחת, שתיים, שלוש, סגור. חלק שלישי, סיום, על קו המעגל, עלה, חצי סיבוב, הצידה לאחור, עלה חזרה, משקל, משקל. אנחנו עושים סכל מצד לצד, סכל, את הסיכול השני אנחנו מסכלים החוצה ומסתובבים סיבוב שמאלה, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, שני סיכולים, לאט, לאט, כשאנחנו במרכז המעגל, כפיפה לאחור, כפיפה לפנים, ואנחנו יוצאים החוצה, תוך כדי יציאה, סכל מצד לצד, תוך כדי נסיגה לאחור. פתח, סכל, שלוש, פתח, סכל, וסיבוב ימינה, וכל הריקוד מתחיל מיד מההתחלה. ניקח את כל החלק השלישי רצוף, עלייה, הצידה לאחור, עלייה, משקל, משקל, סכל, סיכול החוצה, סיבוב למרכז, כפיפה לפנים ולאחור, שני סיכולים, לאט, ימין ושמאל, לאחור ולפנים, פתח סכל מצד לצד בנסיגה, אחת, שתיים, פתח סכל, סיום הריקוד. נוחרי, בבקשה. אני נוחרי מסכן על דרך, עובר בתוך העולם של דמי, אין חולי אין מכאוב ופרך, בדרך בעשר רגליים. אני הולך לראות את אמא, אשוב ולא אוסיף לנדוד, את הירדן דרכי עוברת, רק את ביתי ארצה לראות. אני הולך לראות את אמא, אשוב ולא אוסיף לנדוד, את הירדן דרכי עוברת, רק את ביתי ארצה לראות.
נוכרי הולך בדרך, אותה יתבו כבר לפניי, חולם על כבר קריאה ופלך, סלולה הדרך לרגליי. אני הולך לראות את אמא, אשוב ולא אוסיף לנדוד, את הירדן דרכי עוברת, רק את ביתי ארצה לראות. אני הולך לראות את אמא, אשוב ולא אוסיף לנדוד, את הירדן דרכי עוברת, רק את ביתי ארצה לראות.